במילואים יפתח רונטל, מה אתה יכול להעריך באשר לתגובה איראנית? האמריקאים מעריכים שאיראן תתקוף, דובר צהל אומר עדיין לא זהו האיום אווירי מאיראן. איראן וראש התמנון. עכשיו, התמנון הזה, שתי הזרועות שלו לא מתפקדות. אחת אין כבר, והשנייה בדרך ללא לתפקד בכלל. ותמנון יותר חלש. אבל עדיין, מה שלמדתי זה שתמנון יודע להקים מחדש את הזרועות שלו, זה לוקח לו זמן, ולכן לא תהיה ברירה, אלא לטפל בראש שלו. את זה הוא לא יודע לשקם. וישראל, שנמצאת בעיצומה של, למעשה מביאה, לתפנית אסטרטגית, כמעט הייתי אומר היסטורית, אולי אפשר להגיד היסטורית באזור הזה, למעשה אומר את הדבר הבא, הקם להורגך, השכם להורגו. כן. היא קובעת את סדר היום, זה נכון. ובכל זאת, איך אתה מסביר את העובדה? זה נכון בקרב נגד החיזבאללה, עם הכניסה הקרקעית, וזה יהיה נכון גם באיראן. אז אני כן רוצה לשאול אותך, איך אתה מסביר את העובדה שאנחנו כבר קרוב לשבועיים מקים, ומקים חזק בחיזבאללה, גם בחותים, ולא ראינו תגובה משמעותית מאוד של חיזבאללה או של איראן לפעולות הישראליות? איראן בחוסר ודאות גדולה, איראן די, אני נוהג לכנות את זה בלבלה, ואיראן, גם אם היא החליטה והיא תתקוף את מדינת ישראל, זה לא צריך לפי דעתי לשנות. אנחנו יודעים להגן בפני התקפה מהסוג הזה. האמריקאים מסייעים לנו. לפי דעתי נוצרת כאן הזדמנות על הזדמנות. וישראל צריכה לתקוף באיראן. היכולת של האיראנים להגן על, כנגד התקפה הישראלית היא יכולת מאוד מוגבלת. כן. וזאת ההזדמנות לפגוע בתשתיות, לפגוע בסדר הפוך, בתוכנית הגרעין. פגוע בכלכלה. ואמר כן. אתמול ראש הממשלה דבר מאוד נכון. הוא דיבר אל מי? אל העם האיראני. והעם האיראני יצא לרחובות. ויכול מאוד להיות שאנחנו מרגישים ברגעים אלה, אוקיי, נדע בהמשך, ברגעים אלה את תחילתה של המהפכה שתביא לנפילתם של האייתולות. כן, ואז בכלל זה לא סדר חדש, מזרח תיכון חדש.